מצלמה מקליטה. שלום אדוני, מה שלומך? מה שמך? אתה מתפלל? אני לחכות לך? אתה רוצה לשאול אותי שאלה? כן, מה שמך? סליחה? מה תעודת הזהות שלך אדוני? לא צריך, אני... כן? כן? אפשר לבוא איתי רגע החוצה? בוא נדבר. מה? לא, זה לא תנאים, לא ייתנו לך שירות. אם לא תשים מסכה, לא ייתנו לך שירות. מה זה? לא ייתנו לך שירות ללא מסכה. אתה רוצה לעטות מסכה? לא. אין לך מסכה, רוצה שאני אביא לך? לא. לא, אז בוא נצא בבקשה החוצה. אתם יכולות לפנות אם אתם רוצות, הוא לא יקבל שירות. אני יודע. אתם יכולים לפנות אם אתם רוצות, הוא לא יקבל שירות. טוב. רבותיי, מי שפועל נגד החוק... אתה רוצה שיעזור לך? קודם הסגירו לי את החשבון. לא, זה לא קודם. שיתנו לך שירות? אתה כנראה לא מבין עברית. אני מבין עברית. שיתנו לך שירות? אין בעיה. אתה נשאר בשלך? זה מה שאתה רוצה לעשות? אני מדבר איתך. אתה לא רוצה להקשיב לי? אתה רוצה לקבל שירות היום? אתה רוצה לקבל שירות כן או לא? טוב, בוא נצא בבקשה החוצה. צא בבקשה החוצה. אני לא רוצה שאתה מניחה בכוח, צא בבקשה החוצה. אתה רוצה לעצור אותי? אני לא רוצה שאתה מניחה. אני לא רוצה. אז אל תדבר איתי. אני לא רוצה שאתה מניחה בכוח, אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. אם לא קדימה, תסגרו לי את החשבון. טוב. מה אתה מחליט? בטוב או ברע? אתה רוצה לעצור אותי? בטוב או ברע? אם אתה רוצה לעצור, תעצור. בטוב או ברע? אתה רוצה לעצור, תעצור. בטוב או ברע, עזוב. בטוב או ברע? מה אתה מחליט? מה אתה מחליט? בוא. צא בבקשה החוצה. אני עצור? אתה מעוקב, צא בבקשה החוצה. אני עצור, תעצור אותי. אתה מעוקב, צא בבקשה החוצה. לא יוצא. אתה רוצה לעצור? צא בבקשה החוצה. אתה רוצה לעצור אותי, תעצור אותי. אני לא רוצה לעזור, תצא החוצה. אין מה לעשות. נו, מה, בכוח? אתה רוצה שאני אשתמש לך בכוח? זה מה שאתה רוצה? אתה יכול לעצור, תעצור. זה מה שאתה רוצה? אני אומר לך, צא בבקשה החוצה. אתה רוצה לעצור, תעצור. אתה רוצה לעצור את החוצה? מה אתה מחליט? בטוב או ברע? כל הדיבורים האלה לא יעזרו. בטוב או ברע? אתה צריך להבין. בטוב או ברע? אתה תעבוד לפי החוק. בטוב או ברע? בבקשה החוצה. לפי החוק. זה בבקשה החוצה. תעצור. אל תיגע בי, תוריד רגע. לא יודע, אדם. תעצור, תעצור. אני לא יוצא החוצה. תעצור. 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 כן. טוב. תעצור. אתה מבין? יופי. יאללה, עכשיו תצא החוצה. כל הדברים יהיו אצלנו. אל תדאג, הכל כבר נשלח אליי. הכל בסדר, יאללה. בוא. עצרו אותי על זה שהייתי בלי מסכה. תודה רבה. בחוץ, תשוחרר, הכל בסדר. זה הולך עכשיו חזק חזק לרשת. יאללה. תהיה בריא. יאללה. עכשיו אתה בחוץ? תגור את הסניף.